כל מי שחי בארץ הזו, הוא לא צריך להציג לפניו את אבשלום קור, אבל הואיל ויש כאן כמה אנשים הגרים בחו"ל, נציין ש... אני ביקשתי שלא יציגו אותי, עד כדי כך. עד כדי כך? אז אני, אם ככה, נאמר רק שלענייננו... אני חי. דוקטור אבשלום, אי אפשר, זה לא, זה כולם, ברוך השם. הנוכחים כאן, וכל מה שיש לנו לומר שדוקטור אבשלום קור הוא מתקן את השפה המדוברת של השדרים, של גלי צה"ל ועקיפין גם של כלל מדינת ישראל, ונקצר ונאמר שהוא חתן פרס ראש הממשלה לשון עברית על שם אליעזר בן יהודה. אז אם כן, יש לנו צאצא רוחני שמתנגד לברלין למקה, הוא לא יהיה פרזנטור שלהם בגלל שזה לא בעברית, ואנחנו רק יכולים להצדיע למי שמכבד, מוקיר ומעריך את הלשון העברית. תודה אבשלום, בבקשה, 20 דקות יש לך. 20 דקות? לא הייתי בא. 20 דקות. שלום, בוקר טוב. קודם כל, לדבר באוניברסיטת מאיר בר אילן, כשלצידי פרופסור מאיר בר אילן, זה כמו לדבר במרכז אקדמי פרס, כשלצידי שמעון פרס. אני שמח שאתה חי. מוכי מפרס. לא, זה אותו יתור. כה אמר עגנון, בסיפור פשוט. אדון שיינבר, שמו הוכיח על זקן נאה, אבל זקנו מגולח. כנגדו, לייבוש צ'רטקובר. רב דקן זה, כלומר, בעל זקן אב. ראוי לקרוא אותו על שם זקנו, אבל לא קרוי על שם העיר צ'וטקו, שאין לו אימה ולא כלום. אלא לעולם כינויי משפחה לחוד ובעלי הכינויים לחוד. כמה שניתנו שמות להידרש, אין יכולים להתפרש על פי בעליהם. ראיה לדבר, בעל הבן. בעל הבן זה שיושב אצל אייזי הלר ומעשן ואינו פוסק. מה פירושו של שם זה? עד כאן עגנון. עכשיו אני אומר, מה, עגנון לא ידע מה זה בלבן, לא יודע שברוסית זה סוג של נץ. הוא רק רצה להביע את העובדה שלא תמיד אפשר לרדת לחקר פשרו של שם או למוצא המצאתו. אילו בלבן היה רוצה לקבל מלגה מקרן אחרת, היו קוראים לו אלבז. זה אותו עניין, וצריך לומר שהיה לנו שלושה אלבז גיבורינו. היה נתן אלבז ב-54, ואלי אלבז בששת הימים, וסהר אלבז בצוק איתן. ואני לא יודע אם כל האלבזים האלה, או הפלק, או הבלבן, הם צד עופות, או זה הסמל של אזור מגוריהם. אנחנו נידרש היום לא לעוף דורס, אלא לעוף חדש בלול של מדינת ישראל. יש בכנסת יונים, יש ניצים, ומעכשיו יש גם גנץ. שגנץ... אני רואה את בני המיעוט האשכנזי מחייכים, גנץ אבז. זה שיש בכנסת יונים זה משיר השירים. אנחנו היונה, יונתי בחגבי הסלע זה אנחנו. לכן חממה מתימן, טאוב מגרמניה, גולום בארצות הסלאביות, את השערים של הכנסת עשה דוד פלומבו, פלומה יונה בספרדית. הוא נהרג בליל שבת כשהוא בא עם האופנוע להר ציון. ביתה של שלט במקום לא מואר. הקרב על ההנהגה שהיינו עדים לו, שנהיה עדים לו, בעזרתו התברך, בעזרתו נקרא בעזרתו של אביגדור ליברמן. הקרב ניתח בין שני בנימין, שאחד קוראים לו בנימין והשני קוראים לו בני. ויש לנו גל של מנהיגים ומצביעים שחותמים רשמית בכינוי. גם הרמטכ"לים שקדמו לבני. היה לנו גדי, אייזנקוט, וגבי, ולא גד, וזה לא גבריאל, ובוגי, שככה הם חותמים האנשים האלה, ומפקד זרוע יבשה, שתדעו, אלוף קובי, ברק, והיה שר ביטחון איציק, מורדכי, ושר האוצר וייגה, ולפני 4 שנים מול בנימין נתניהו, כל פעם מול בנימין נתניהו יש יותר אנשים, פעם היה רק פרס, אחר כך הרצוג ולבני ביחד, עכשיו היו 4, כל פעם היו מוסיפים. אז לפני 4 שנים מול בנימין נתניהו היו יצחק וציפורה, אבל לא קראו להם יצחק וציפורה, קראו להם, מה זה קראו להם? הם הציפו את עצמם, דוקטור בוז'י וציפי. תופעה אחרת שבני גנץ הוא ביטוי לה, שבטלה אופנת עברות המשפחה,
המהלך שהתחיל בו בן גוריון, כמו הרבה מהלכים אדירים, אני מבית של העצב, אנחנו סוגדים לבן גוריון. אני מציין שלפני כוכבי, שזה עכשיו, היה לנו אייזנקוט, שעד היום לא ברור איך הגיע ממרוקו השם הזה, וגנץ. אביב כוכבי, שאלתי אותו, והוא אמר שסבו עברית משטרנגס. שטרנגס זה משהו כמו כוכב שווי. בן שלי היה מפה אצלו בחטיבת הצנחנים, אז הוא באמת כוכב שווי, כוכבי, ישמרנו צורו ויצילנו. יצילנו וגם יצילנו. אצל נתניהו מיליקובסקי היה שם המשפחה, וסבו נתן מיליקובסקי פשוט היה חותם בשם העת נתניהו, ואז המשפחה אימצה את שם העת של הסב, והם נקראים נתניהו. גם רוני מילוא היה מיליקובסקי. רוני מילוא מספר שאחיו היה בקורס קצינים, אחיו לבוגר, ובן גוריון בא ושאל את האנשים לשמה, ואח אמר מיליקובסקי, ובן גוריון פסק בו במקום, מילוא. ככה מיליקובסקי של רוני מילוא נעשה מילוא. בשמות המשפחה של ראשי הממשלה, דווקא המחנה הלאומי פרץ את גבול העברית, ובגין היה הראשון שנשא השם שאיננו עברי. בין ראשי הממשלות שלנו היה בן גוריון, שרת, אשכול, מאיר, רבין ובגין, ואחריו שוב חזרנו לשמות העבריים, שמיר, פרס, נתניהו, ברק, שרון, אולמרט ונתניהו. לא תדע כמה זמן זה. אני מבקש לומר דבר לכבוד יונתן נתניהו, שזה השם הראשון מהמשפחה שדרך כוכבו על במותינו. אנחנו יכולים להוסיף את שם הבורא מארבעה צדדים של השם. כשקוראים לילד חנן, מי חנן? השם חנן אותנו בילד. אפשר להוסיף את השם של הבורא מארבעה צדדים. אל חנן, חנן אל, יוחנן, חנניה. אם קוראים לו עזר, אפשר להוסיף את הבורא גם מארבעה צדדים. אל עזר או אליעזר, עזריאל, יועזר, עזריה. נתן, אל נתן, נתנאל, יונתן, נתניהו. זה אומר שיונתן נתניהו זה שם של גיבור אגדי, זה פעמיים מתת שמיים, פעמיים אלוהים נתן, יונתן, נתניהו. השם יונתן ניתן ליונתן נתניהו כצירוף של שני דברים. בן ציון נתניהו האב היה בקשר ידידות והערצה גם יחד עם ג'ון פטרסון הנוצרי, אוהב ישראל, שהמפקד לגדוד העברי הראשון במלחמת העולם הראשונה. ג'ון פטרסון היה בברית של יוני נתניהו, ובן ציון נתניהו אמר ילד יקרא יונתן, בהתחלה ג'ון לכבוד ג'ון פטרסון, מפקד הגדוד העברי הראשון, ונתן לכבוד סבא נתן, הוא הנתניהו הראשון במשפחה. אני מעיר על החשמונאים בעניין הזה שמתתיהו הוא מתת האל, והבן שלו נקרא יונתן. הבן החמישי של מתתיהו, יונתן, זה אותו פשר, מתתיהו ויונתן, כמו ששלמה וזלמן. זה אותו דבר, אבל כבר ראינו שבין אחים יש אחד שהוא שלמה ואחר שהוא זלמן. מתתיהו זה בעצם תאודור. אני מצטער שההורים של הרצל לא התייעצו איתי, או איתנו. כי מה זה תאודור? תאו זה אלוהים. תיאולוגיה, תיאולוגיה זה מדע האלוהות. פנתיאון זה משכן כלל האלים. אתאיסט זה מי שאין לו אלוהים, כלומר חבר כנסת. ודור של, של תאודור זה מתנה, זה דורון. אז מתתיהו זה תאודור. ואני מצטער שכשקראו לו תאודור, לא הבינו שבנימין זאב לא שייך לעניין. או זה, או זה. כי אילו היו קוראים לו מתתיהו הרצל, היינו לומדים בתולדות העם שהיה מתתיהו אחד שגירש את היוונים ותיאר את בית המקדש, וכעבור 2100 שנה קם מתתיהו הרצל. אבל אלה דברים שעבודים לנו. אני עובר לעניין הראשי שנרמז בתוכניה לפי הבנתי. ברייתא מפסחים, דף קופתט, עמוד א', תנו רבנן, חייב אדם לשמח בניו ובנתו ברגל, שנאמר ושמחת בחגיך, במה משמחם? רבי יהודה בן תרא אומר, בזמן שבית המקדש קיים, אין שמחה אלא בבשר. מה שמעיד שעד היום בית המקדש קיים במידה מסוימת. שנאמר, וזבחת שלמים, ואכלת שם, ושמחת לפני השם אלוהיך. ועכשיו אומר יהודה בן תרא שאין בית המקדש קיים, אין שמחה אלא ביין.
שנאמר ויין ישמח לרב אנוש, מה שאנחנו אומרים תהילים קורטלת ראשי חודשים. שמות משפחה רבים מאוד מנציחים את תלותנו בבשר. אם אנחנו יהודים, הרי זה בזכות הסבים והסבתות שלנו, שאכלו רק את הבשר המותר לנו. היה שגריר ארצות הברית בישראל, מרטין אינדיק. אינדיק הוא תרנגון מאינדיה. בין אם כותבים אותו בקוף, בין אם כותבים אותו בגימל. תמיד שאמרו ברד שגריר אינדיק, אמרתי ילדים, עכשיו ברד יאמרו שגריר אדון תרנגול הזה. היה שר אוצר בישראל, ושמו אברהם בייגה שוחט, אני זוכר נאום שלו בכנסת, הוא עלם בדוכן, ואמר, רבותיי חברי הכנסת, אני קורא לכם לחתוך בבשר החי, וסבא שלו לימד אותו בעבודה. התחלפה הממשלה, אמרו בליכוד, מי טיפל אצלם בענייני הבשר? שר האוצר, אנחנו נפקיד על זה את נשיא המדינה, ושבע שנים היה לנו נשיא קצר, שבית המשפט בדק את עיסוקו בבשר. קצב בערבית זה אותו דבר, זה קוף צדי א' ב' עם צדי מוכפלת, קצב. והמתכונת הפרסית או ארמנית, קצביין או קצביין. כפי שלשוחט, כפי שלקליין יש מתכונת קליינר, ככה לשוחט יש מתכונת שכטר, אפשר בחט, מי שמקפיד, ויש מרבים יותר לכתוב משום מה בכף. זה פשוט השוחט, כל השכטר, שכטמן, שוחטמן, שכטרמן. יש שם עברי למקצוען בתחום הזה, מנקר. נתקלתי כבר במי שקוראים לו מנקר, כי לא הבינו שזה השם העברי. מנקר אומר נכבדנו אברהם אבן שושן, שאין מילון כמילונו במילונים המהלכים. היה מילון אחר שרצו שאני אופיע בתשדיר טלוויזיה לכבודו בתשלום. אמרתי, שלחו לי 10 עמודים, בבקשה שלחו לי 10 עמודים. אמרתי, אעשה לכם טובה, אני לא אדבר על המילון. אבן שושן אומר, מנקר, מומחה לניקור החלב והגידים מן החלק האחורי של בשר לחב השחיטה כדי להכשיר את הבשר לאכילה. חלף הוא מאכלת בעברית, חלף הוא שם משפחה שאלכסנדר ביידר מזכיר שהוא קיים באימפריה הרוסית. חלף, כלומר איש המאכלת. זה לא מקי סכיניי, זה מישהו שהוא עוסק בשחיטה, אבל סכין, חלף הוא מאכלת. אבל השם סכין, כך אומר ביידר שם ב... ספר המדהים על השמות מהאימפריה הרוסי, בארצות הבלטיות יש סאקין, הוא אומר, וזה מהעיר שקי, שהוא מזהר אותה במקום שהיא נמצאת. בגרמנית פלייש זה בשר, פליישמן פליישר איש הבשר, פלייש האקר, דופק בבשר, ביין האקר, דופק בעצמות, מצגר, אוכל באטליז. אני מזכיר שהייתי בכלא מעשיהו, ושם בכלא יש שלט בחדר האוכל. בכלא כתוב, האסירים מתבקשים לא לצאת מחדר האוכל לפני צאת הנשיא, ראש הממשלה והרב הראשי. זה בעניין מצגר, הגעתי לסיור הזה. אז מצגר הוא מוכר באטליז, באטליזים של הגרמנים, שלקחו מאיתנו את הסבים. באטליזים כתוב מצגריי, שזה לא אומר ששם הרבנות הראשית לישראל, אלא עוסקים בבשר. שלחטר עובד בבית המטבחיים, כי שלחטהאוס הוא בית המטבחיים. בערבית בית המטבחיים נקרא מטבח, זה ואל, האות השנייה, וחטא, מה שנקרא חטא חט אחת, מטבח. והעובד בבית המטבחיים הוא דבח, או עד דבח, א' ד' ב' ח', גם זה כתיב מהלך, גזר במצרים וג'זר בארצנו, זה הקצב. המסגד הגדול בעכו, נקרא מסגד אל ג'זר על שם מי שבנה אותו לפני יותר מ-200 שנה. הוא בנה גם את המבצר שהחזיקו בו הבריטים לימים את אנשי המחתרות. ברוסית רזניק הוא השוחט, ורזניק הוא בן השוחט, וזה מקצוע מרכזי מאוד. שהרי יש מזמור לליל שבת, מערב מזמינים כל מיני מטעמים, מבעוד יום מוכנים אינדיקים מפותמים, תרנגולים מפותמים, אומר הפיוט. בית הלל ובית שמאי היו חלוקים, צריך להזכיר בעניין הזה, אם יש בשר טוב ביום שני, יום שלישי, לאכול אותו, להשאיר אותו לשבת. והמחשבה היא שהקדוש ברוך הוא אפשר לסמוך עליו, אפשר לאכול את הבשר טוב גם ביום שני או שלישי, כי לקראת שבת, הבורא יתברך יזמן לנו בשר ראוי. צריך להאמין בו. ואחרים אמרו, לא. אתה לא יודע מי לך, צריך לכבד את השבת, תתאפק כל השבוע כדי שיהיה לך הבשר הטוב לשבת.
מי שאחראי למחשוב באקדמיה לשון העברית עד לפני שנים אחדות, שמו היה ציון בושריה. ואני יודע שכשפגשתי אותו לראשונה חשבתי שהבושריה הוא משהו שקשור בבשורה. אבל זה מן הצרפתית, הבושרי. אז הצרפתים כותבים בושריה. וגם נתקלתי במשאלה מצרפת ושמו סוושה. סוושה, אתה כותב בצרפתית, אתה כותב סויכת, סויכת, S-O-I-C-H-E-T, סויכת, אבל הצרפתים קוראים זה סוושה, את הטי בסוף לא מבטאים כי אין אחריו עוד נוספת, וכמו מואה שכותבים M-O-I, סוושה, אתה חושב שהוא איזה בעל אדמות? לא, הוא שויכת. על פי בעלי החיים יש לנו, עד עכשיו עסקנו בבעלי המקצוע, על פי בעלי החיים יש מסעדות של אבזי, זה המקביל לגנץ, ככה הגענו בעצם לנושא הזה, כי חיפשתי משהו שמהלך ברחובותינו היום. גנץ שכותבים ב-S בסוף, גנץ ו-Z בסוף זה אומר הכל, שזה מה שהוא ביקש מהסופרים. בתא זה ברווז ובתת בעיראק זה ברווזים, זה תו של ריבוי. האן היה מזכיר הכנסת, בנו היה כונס הנכסים הרשמי, האן זה תרנגול. זאת אחת ההוכחות שמסתכל כתרנגול בבני אדם, זה בכפרות התרנגול מסתכל במחזור של יום כיפור ורואה את מה שכתוב בסדר כפרות, בני אדם יושבי חושך וצל מוות. התרנגול מסתכל במחזור ולא יודע, לא יודע לקרוא, זה תרנגול בבני אדם. למה נזכר זה בקשר להן? כי אומרים ויהון אית בן אודום, כמו שהבן אודום אומרים בעברית. התרנגול מסתכל במילים בני אדם. ברוסית במקום האן אומרים גן, ככה כותב בייזר, שגן של הרוסית, הרי ברוסית אין היי, כהן וקוגן, כאן נעשה קגן, אורוויס נעשה גורביץ', עולים מרוסיה נוסעים חמש דקות זה טוב, כי לפרעו היו רק היו שבע דקות בחלום. שבע בנות. היו שבע דקות. שבע בנות היו, לא שבע דקות. לא, לפרעות. אני יודע, שבע בנות, ככה פרשו לפי הספר הישר. וזה מופיע. טוב, אני אמשיך ישר. טוב. עולים מרוסיה, נוסעים מתל אביב לחיפה דרך גרצליה. דרך גרצליה, לחיפה לראש הנקרה, דרך נגריה. היטלר ברוסיה, לימדתי עברית במוסקבה בימי ברית המועצות, הופתעתי לגלות שם שהם אומרים גיטלר על הצורר, כי לי קנו תפילין בתל אביב אצל האחים גיטלר, עד שפירשתי לעצמי שגיטלר זה המשפחה של סבתא גיטל ועוד הרייש הנוספת. אבל שדה אליהו על שם הרב אליהו גוטמאחר מבשרי הציונות, חשבתי פעם שגוטמאחר זה גודמייקר, אבל זה כנראה הוטמאחר, כלומר הטמאקר, כמו קפלושניק, עושה קוראים. בגן החיות במוסקבה, בכלוב של היפופוטם, כתובות שתי מילים באותיות קיריליות, גיפופוטם ובגמות. בגמות, מילה שלנו. רק במקרה אחד, אין משמעות אם אתה אומר היי או גימל, אם אתה אומר אהבתי או אגבתי, זה פחות או יותר אותו דבר. רינד זה בקר, ראשי תיבות יהיה רבי נחום דוד, גם זאת אפשרות לרינד, לאו דווקא שעסקו בבקר. אלוש בצפון אפריקה זה כבש, והם אהבו את השם כי אלוש מן התחנות שיש לנו במדבר סיני בפרשת מסעי. הקריקטוריסט מישל קישקה שהתפרסם בכך שהוא עושה ציור של מאות פרטים קטנים, חוף הים או תחנת אוטובוס מרכזי, התקשרתי אליו לירושלים, מישל קישקה, אמרתי לו, מה זה השם הזה קישקה? הוא אמר לי, אבשלום, זה בדיוק מה שאתה חושב. יחד בזה נציין שאוקס וביק וביקל והשור זה לא לכבוד העיסוק, אלא לכבוד סבא יוסף. היה זה בשדה, על יד המחנה, כתב, בגדוד העבודה יוסף אוקסנברג, יוסף זה שמו הפרטי, ואוקסנברג יש סבא אוקס, כלומר שור, כלומר יוסף, שבחור שורו הדר לו. בפרשת נזאת הברכה. המשגיחים, שאומן, שאומן משגיח, זה שמראה איך להתנהל. היינריך גוגנהיימר כותב בספרו ששאומן הוא מצא מקביל לנטרונאי גאון, שנטרונאי הוא זה שהמשגיח נותר. ספקטור הוא משגיח, ואיינריך כותב שהוא משגיח בישיבות, שזה עניין אחר, זה על בשר החי יותר. בודק, אני נשוי לבת של משה בודק,
בוידק, קראו להם בפולין, עכשיו זה בודק, והיה כתב בכנסת שהוא שוב זה ראשי תיבות, שוחט ובודק, שזה של טוב מאוד לעיתונאי, עיתונאי קודם הוא שוחט, אחר כך הוא בודק. את הנוצות לוקח פדרמן, פושט עורות נקרא פרסולוב. פגשתי אח באיכילו, שהוא, על פי שמו הוא פושט עורות, אבל הוא היה אח טוב, אח טוב בחסד, לא סתם אח טוב. אז פושט עורות פרסולוב, מעבד עורות הוא גרבר, בגרמנית אוסקורניק, בפולנית אוסקורניאק ברוסית. אסיים לפי הפתק. בשנות גלותנו, ביום רביעי בבוקר, כבר צריך תור ליד הבית של סבא של בייגה שוחט בברלין, או סבא של משה קצב בטהרן, כדי שנקבל בשר כשר לכבוד שבת קודש. אבל היום, שישי בצהריים, כל כך פשוט. רצתי למרכול, קניתי עוף, וכתוב על השקית, עוף מוכשר, בלי ראש. וזה אחד ההבדלים בין עוף לבין תלמיד, כי תלמיד, שהוא בלי ראש, הוא לא מוכשר.